הם חיבר את העיר עם שער דמשק שהוא נמצא בצפ... מה? כן, בסדר, אנשים יראו את זה. הם שומעים, שומעים ויראו. הגשר הזה בעצם חיבר את בית שאן עם, עם שער דמשק שהוא נמצא פה מצפון לנו. הרומאים פה בונים גשר מדהים, 18 מטר גובה, אתם רואים את האומנות שלו. גשר הנטוי הכי גבוה שהם בנו במזרח התיכון, אתם רואים, עושים את זה בבית שאן. עכשיו, למה הם עושים את זה? הגשר עבר ככה. הוא עבר ככה, בגובה, כן. אבל הגשר עכשיו, כיוון לא נכון. מה? למה הכיוון לא נכון? לא, הגשר עבר ככה. לא, אלה אומנות, הגשר, האומנות האלה החזיקו מלמעלה את הגשר, זו אומנה, הקשת, למעשה, מעליה הלכה הדרך, כן? אוקיי? וגם פה הייתה קשת כזו, כן? וזה, אתם רואים את האומנה הנוספת שם? לא, לא, זה קשת כפולה. תסתכל על הכימור שם, תסתכל על הכימור בצד השני. זה הלך לשני הצדדים. כן, אבל הייתה קשת נוספת שחיברה להנה. אוקיי, זה התמוטט, בגלל זה הוא נקרא קטוע. במקור כל זה היה שלם. אז הרומאים בונים עכשיו, תחשבו, הם בונים את הגובה הזה, למה הם רוצים שמי שנכנס מגיע משער דמשק, שאנחנו לא נגיע, אנחנו לא נספיק לעשות את זה, שהוא יתהלך וילך על הדרך הזו, על הקרדו הזה, הוא בעצם מהכניסה שלו לעיר, בעצם הוא כבר לא, הוא לא ירד למטה, הוא ילך בדרך מפולסת, כאשר כל הדרך הוא רואה בעצם את העיר מול העיניים ואת הפאר שלה, שמתגלה לו ככה כל זמן שהוא מתקדם. הם יכלו בעצם לעשות מין גשר כזה של ירידה ועלייה, ואז לחסוק לעצמם את העבודה הענקית הזו, כן? חתיכת השקעה, אבל הם לא ויתרו, הם כאילו, כל מה שהם בנו להראות את, בעצם את העוצמה שלהם. בואו נתקדם טיפה, ואז... פה אתם יכולים לראות את המעבר. אז בעצם מה שאמרת קודם, המחלף פה הוא בתוך העיר, הוא בתוך תחומי העיר. כן, אבל, כן, אבל הוא בתוך, אבל אתה יכול כאילו לחסוך לעצמך את הכניסה ממש לתוך השוק. לא לתוך העיר. כן, אתה בתוך העיר, אבל אתה יכול לעקוף את זה בתוך העיר באיזשהו קטע משני. תראו את העוצמה, תראו איזה חתיכת עבודה. את הבולדרים הענקיים האלה, כאשר אתם רואים למעלה את ההמשך של הגשר, הם פילסו את השטח, שיהיה לנו ממש שטח ממש מפולס ישר, ואתם רואים, ליד העץ שזב שם זה שער דמשק, כן? שגם שרדו מהשער המונומנטלי הזה, שרידים חלק מהזה, אוקיי? שער דמשק, פה ממול. 200 מטר כאן בזה, אוקיי? ליד העץ של... בדיוק, העץ שזב שם באזור ההוא. כאשר תסתכלו, גם מהצדדים, אתם רואים, גם שם, אתם יכולים לראות מין חנויות או חדרים או מה שזה לא יהיה. זה כנראה שימש לאחסנה, אפשר פה לראות את זה. הנה, אתם רואים? כאן בקמרונות האלה אתם רואים סוג של חנויות, ומה זה, מה זה מזכיר? עכשיו שעברנו בתוך העיר, ראינו בתי מרחץ, ראינו שווקים, ראינו קשרים, מה זה מזכיר לנו? איזה מדרש שמתוך מסכת שבת או עבודה זרה? יפה, אז בדיוק לזה אני מכוון. ישבו שלושה, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון שבר יוחאי, ופתח רבי יהודה ותיאר מה נעים עבודה של... מעשיהם של אומה זו. כן, אוקיי. והנה, בנו קשרים, בנו שווקים, בנו בתי מרחץ, ואז מספרים לנו שרבי יוסי שתק, ורבן, רבי שמעון בר יוחאי אמר, כל מה שעשו, עשו לטובתם. אז בנו קשרים,
לגבות מכס, תראו את הגבייה של המכס, כאילו, אתה אומר, יש פה חדרים, כאילו שמרו, כאילו החדרים האלה שימשו לשמירה, בנו בתי מרחץ לעדן את גופם, ובנו שווקים להושיב זונות, זה כאילו, אתה אומר, זה היה פה, כאילו, רבי שמעון בר יוחאי, אם הוא, כאילו, הוא ישב בטבריה וישב אחרי זה בפקיעין, אבל כאילו, מה, איפה היה לו לראות את הדבר הזה, אם לא פה? הוא ראה גשר כזה ענק, כן? והוא ראה את הגבייה של המכס פה בגשר, הוא ראה את השווקים, איפה שראינו את הסיגמה. הוא אמר את זה. כן, ואז הוא ברח לפקיעין. ואז כן, ואז את רבי, את רבי יהודה. לא, רבי יהודה העלו, את רבי יוסי, רבי יוסי הגלו, ואת רבי שמעון בר יוחאי דנו אותו לחרב. ואז הוא ברח לפקיעין וכל הסיפור מוכר לנו. אז כי אתה מסתובב פה, אתה מבין שחכמינו בעצם מסתובבו פה, זה מתבקש, אחרת החלטות כאלה או פסיקות כאלה לא יכלו ככה לבוא סתם בחלל ריק. זה, אנחנו עכשיו נעלה חזרה. אני מקווה שיש לנו פה זה, איזשהו מעבר, אם לא, נעשה. אבל מזהים את החלק מהפריטים, אתם רואים את האבנים. הלבן זה שם המשק? כן, בדיוק, הפריטים, האבנים, הלבנים האלה שם, הסלעי, זה כן. מה זה שם הזה? הייתה חומה בתקופה הרומית? כן, החומה בדיוק סגרה, כאילו אמרנו, ירדה בעצם מלמעלה, מתל הצטבה לשער הזה, ואז היא ירדה מתחת לגשר והמשיכה והקיפה את העיר סביב. אבל החומה עברה ממש ליד הגשר. העומק יחזיקו חומה מסביב לכל המתחם. לא, אז קודם כל, אוקיי, בואו ניתן זה. החומה שיש פה בבית שאן היא מהתקופה הביזנטית. יש כאלה יגידו מאה הרביעית, אולי מאה השלישית, אבל מאה הרביעית לספירה. בתקופה הרומית לא היו חומות בכל הערים הרומיות, כי זה בעצם הייתה התפיסה שלהם. העוצמה, האימפריה, עוצמה של הצבא, יכול לשמור הפקס רומנה, ואז בעצם השערים שהיו, היו שערים מונומנטליים, שערי פאר, כניסה. ואז תקופה ביזנטית בעצם הביטחון יורד, ואז בונים חומות, כן? מאיפה הכביש בא? הכביש ממשיך ישר לכיוון, הוא מתחבר בסוף. מעל הרכב? כן, הוא בסופו של דבר מתחבר לכביש 90 לכיוון טבריה, אוקיי. למה לטפס למעלה? לא, זה לא מטפס, אם אתה תהיה שם אתה תראה שזה ממשיך. לא, עזוב את התל הזה שאתה רואה, זה פחות זה. בין תל חמם לתל הצטבה יש מעבר. זה המשיך שם ואז זה התחבר איכשהו. אתם יודעים, הרכבת עברה מתחת. מה? הרכבת עברה מתחת. כן, בהמשך היא עברה וזה ליד חמדיה שם, אתה יודע, זה התחבר איכשהו לזה, זה הדרכים של אותם הזמן. איך זה נמצא כזה כמו הנושאים, זה מכיוון צפון דרום? לא, אמרנו זה קרדו, סליחה, אם אמרתי דרום אז טעיתי. אז זה קרדו, המשך של הקרדו. נועדה לשני דברים. נועדה בעצם לאפשר זרימה שוטפת. בזמן הקדום, לפני בעצם התכנון הזה, היווני והרומי, בעצם הערים נבנו תלעים. ואז, אתה יודע, זה היה מין כל מיני תלעים שסגרו את העיר. נוצרו פקקים, נוצרו מעברים קשים. והרומאים, בעצם האדריכל, עוד היוונים, בעצם בנו מבנה כזה שיאפשר זרימה שוטפת וקלה, לא, שבעצם לא יהיו פקקים. וגם בנוסף, גם לאפשר לרוח לנשוב בתוך העיר ולעברר, כן? אוקיי, כי אחרת, אתם יודעים, גם הסלאמס הזה גורם גם לסתימה מבחינת פקקים וגם סתימת אוויר. בואו, אנחנו, אתם יודעים מה? בואו נעשה פה ונעלה למעלה. מרחוק, כותרת, ארכיטרב, אפריז וקרקוב אחד על השני. מתוך כל הפריטים שהיו פה נפולים ברחבה הזו, השאירו לנו רק כדוגמה טעימה לראות את הנפילה עצמה, אבל את שאר הפריטים לקחו והם נמצאים שם בבית קברות הזה לפריטים האדריכליים. אבל הם השאירו את זה כזכר לכיוון הרעידה. גם, לכיוון הרעידה, שזה גם עניין, אבל תכף נדבר על כיוון הרעידה. כי בסוסיתא רואים את זה ברור, אבל זה אותו כיוון. וזה, אתם רואים, אנחנו בעצם, הרחוב הזה,
הקרדו בא מול המבנה המונומנט המרכזי, שלא יודעים מה טבעו, אבל בוא נגיד בניין פאר, שחלקים מהבניין הזה גם יש במוזיאון ישראל, מי שמגיע לרחבה רואה כותרות יפהפיות, הם נלקחו מפה. יש כותרת אחת למעלה שמתוארים בה כל מיני סיפורי מיתולוגיה, קופידון על יושב על זרים, אבל זה היה מקושד, ובעצם מי שהגיע בעצם מהשער או מהדרך הזו בעצם ראה את המבנה הכי מפואר, ובהמשך שלו בעצם היה בית המושל, הבזיליקה, כן? שפחות רואים פריטים. בואו אנחנו עכשיו ממשיכים, עלינו לדקומנוס. כשאתם עוברים על הגשר עץ הזה הקטן, תסתכלו ימינה, אתם רואים בריכה. הבריכה הזו במקור הייתה מלאה מים בתקופה הרומאית, כאשר בתקופה הביזנטית בנו עליה חנויות. הנה אנחנו רואים חלק בעצם מהבריכה מכוסה עם החנויות, וחלק חשפו לנו עד הסוף. אז רואים את הבריכת השתקפות, אני אדבר עליה בהמשך. חנויות הן לא אומאיות איתן? מה? הן לא אומאיות? אבל כבר בתקופה הביזנטית, השתמשו בתקופה האומאית, אבל לא נבנו, הן היו כבר בנויות בתקופה... בוא נגיד ככה, בתקופה האומאית בנו לא ברמה כזו. הבנייה האומאית ובכלל הערבית הייתה באיכות ממש נמוכה. אתה רואה מקומות שהם סגרו, אתה רואה בנייה שנראית כמו חושה, אבל בנייה כזו מפוארת זו בנייה ביזנטית. זה להקל מהלחץ, נכון? הקשת מעל אבן הראשה. כן, נכון, כן, כן, יפה מאוד. אני רוצה להתייחס, אנחנו נמצאים פה ליד חנויות, בית שאן היו, מדברים בסי, מעל 2,000 חנויות, שזה קניון אחד ענק לקניות, מסחר. ואני רוצה להתייחס פה למקור, מקור 14, בגמרא, בערכיים, שטר יוצא בבית שאן, והיו עדיו עדי גויים, רבי יוסף אומר, התפלגון רבי יוחנן ורש לקיש, אחד אמר פסול ואחד אמר כשר. אז שימו לב, גם עניין של הלכה שנוגע לבית שאן, מי הם בעצם האמוראים שמתפלגים על העניין? רבי יוחנן ורש לקיש. כי רש לקיש בין המקום, ובטח רבי יוחנן גם מסתובב פה. רבי אבאו מפרש רבי יוחנן, אמר פסול ורש לקיש אמר כשר, ומה טעמה דרש לקיש? שלא להפסיד לישראל ממון. ואפילו דלות מפסיד לדין, מפסיד לדין. אמר רבי יודן, אלא כדי שלא לנעוד את הדלת לפני בני אדם, שלמחר הוא מבקש להלוות והוא אינו מוצא. אז שימו לב, רש לקיש, שהוא בן המקום, אז הוא מתיר, למרות שהוא לרוב היה במחמירים, אבל בעניין הזה שהוא מכיר את המסחר, אז הוא מעדיף, הוא יודע מה יקרה בעצם אם יפסלו עדי גויים, כי במסחר פה שמתנהל כאן בשווקים, ישבו פה גם גויים, אתה צריך עכשיו להחתים על שטר. עכשיו שאתה קורא את המסכת, היום אנחנו שהולכים להחתים מישהו כעורך דין שהוא עד לחתימה, אז הוא רק מעיד שהוא חתם. אבל בגמרא כשמופיע העדות, אז מופיע עד שחותם על השטר הזה, הוא צריך לראות שהוא ספר לו את הכסף, שם לו את המטבעות, ככה מופיע בגמרא, הוא ספר לו את המטבעות בפניו, ואז הוא חותם, אני ראיתי שהוא שילם לו, ואז הוא יצטרך להחזיר לו. כן? עכשיו, כל זה קורה במסכת גיטין, כי זה גם נוגע לענייני שטרות אחרים, שטר כתובה, שטר גירושין, כל הדברים האלה. פה אנחנו גם מבינים שהם באו להתדיין בבתי דין של יהודים, כי אחרת אצל גוי, אתה בא לבית דין של גוי, לא משנה מי חתום על זה. לבית דין של יהודים, חד משמעי, נכון. העדים, הם עדים פסולים, אז... אז כן, אז מרקע תחילה, השטר הזה פסול ואין לך זכות גבייה. וההבנה היא שגויים באו להתדיין בבתי דין של יהודים. כן,
גם גויים? כן, ודאי, אחרי זה לא משנה לי. לא, זה משנה לך, לא, זה יהודים, זה שטר של יהודים. יהודי היה מכתיב, והגוי היה מדיין אצל יהודים. לא, זה לפחות חשוב לנו, לא, הדיון היה של יהודי, אבל על השטר חתם, נניח הוא היה בחנות, לא היה יהודי בסביבה, הוא לקח והכתים גוי, זה מה שעבר פה. אנחנו מדברים על אוכלוסייה של יהודים דלילה פה, ואז יש גויים, אבל הוא מכר למישהו, גם יהודי בקנה, ולא הזדמן לו לתפוס יהודי לחתום, כי רק יהודי קשר לחתימה כזו. אבל פה, בגלל המקרה המיוחד הזה, הוא מתיר את זה, אבל זה לא, כאילו, אני לא חושב שזה עניין שנוגע לשטר של גוי, זה שטר של יהודי שהשאלה אם הוא קשר או לא. מה עם בית דין של גויים? אם פה בבית שם יש בית דין של גויים, אולי אם בית דין של יהודים? היה אפשרי, אני לא, תראה, היהודים, גם היום יש כאלה שהולכים לדין תורה, זה בדיוק התנהל, אתה רוצה את הבית דין של המדינה, תלך. אבל אם... לא הייתה מתעסקת עם זה. כן, נכון, גם דיני ממונות היו נתונים לזה, דיני נפשות היה בית דין אחר. תראו, אני אעבור לעוד מקור שגם הוא אמנם לא קשור פיזית למקום הזה, אבל הוא מצביע על העניין של היהודים פה, והוא ממסכת פסחים, מקור 14. בני בשן נהגו דלא הווה אזלין מצול לצידון מעלה שבתא, אז מספרים לנו, 15. מקור 15, אז מספרת לנו הגמרא שבני בשן לא היו נוהגים ללכת מצול לצידון במעלה, כאילו בערב שבת הם לא יצאו לדרך מצול לצידון. למה? בשביל לא לחלל את השבת, לא להיכנס לחילול שבת. איך הם הגיעו לצול לצידון? הם היו כבר שם, לא משנה, נניח, הם היו באקו, אבל זה הלכה. הם הגיעו לשם כבר, ואז הגיע יום שישי, כן? ואז אם הם יוצאים ויכול להיות שהם לא הספיקו, ואז הם יחללו את השבת. עתו בניהו כמד רבי יוחנן, אמרו לה, אבהתין אפשר להו, ענן לא אפשר לן. אמר להו, כבר קיבלו אבותיכם עליהם שנאמר, שמה בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אז מה הם מספרים? כאילו, דורות מאוחרים יותר, הם קיבלו, הייתה החמרה הזו, שאתה לא עולה בשבת, כאילו, אתה, בעצם כשאתה יוצא למסע הזה, אתה לא מחלל את השבת. אז אתה מותר לך לצאת, אבל זה מסוג של החמרה שאולי אתה תיכנס לחילול שבת, אז אתה לא תצא. ואז הם באים לרבי יוחנן, אומרים, בוא, תפתור אותנו מההחמרה, החומרות האלה שלקחו עליהם אבותינו. ואז רבי יוחנן אומר להם, כאילו, למה? כי הם גם מתרצים את זה, למה? לאבותינו התאפשר, המסחר היה יותר קל, הם הרוויחו יותר, זה התאפשר להם לוותר על היום עבודה הזה גם. לנו כבר לא מתאפשר, בואו תוותר. ואז הוא אומר להם, לא, אין החומרה הזו היא צריכה להתקיים בכם. אני בכל זאת, זה לא נוגע לבית שאן, אני רוצה לגוע בזה כעניין של חומרות והקלות. בני חוזי נהגי דמפרשי חלם מערוזה. עתו ואמרו לרב יוסף, אמר להו, נקלה זר באפיו התייב אביי רבי דברים המותרים ואחרים נהגו בהם איסור. בקיצור, מה שיש לנו פה זה עניין של החמרות והקלות, שאתם יודעים, היום בפסח יש כאלה אוכלים אורז, יש כאלה לא אוכלים אורז. אז האשכנזים לא אוכלים, גם יהדות מרוקו, אבל המזרח ברובו אוכל אורז בפסח. וגם זה, כאילו מהמקור הזה אנחנו למדים שכבר בתקופת המשנה ואתה, היה איזשהו עניין עם עם אורז, אם הוא בעצם חמץ או לא חמץ. ו... מפריש חלה מאורז או לא. כן, בדיוק, כאילו בכלל שהוא דגן. דגן. כן, שהוא דגן. זה כאילו, העניין הזה מתנהל במסכת פסחים בגלל העניין הזה, אם בעצם הוא חמץ או לא. רק לנושא של ההליכה, מאיפה הם יצאו? מה היה משימת ההליכה? מה? ההליכה הזאת ביום שישי, מאיפה לאיפה את השלוש? לא, היה להם מצור לצידון. כן, זה לא בדיוק הליכה. הם עזבו את אקו כמה ימים קודם. כן. יצאו לחוץ לארץ. הגיעו לצור. האם הם צריכים לצידון או לא? בדיוק, אבל בואו. שם יש חבד בשבת. כן, אבל להבהיר את זה, בעצם הם יצאו בספינה. עכשיו, ברגע שאתה יוצא, מצור לצידון. כן, זה בעצם מאקו לצור, מצור לצידון. עכשיו הם יצאו והגיעו כבר לצור. עכשיו הגיע להם ערב שבת, ואז הם יוצאים לדרך, יכול להיות שהם יתקעו ולא יגיעו ממש עד לכניסת שבת.
אז בואו, אתם לא, לא נוסעים, אתם לא יוצאים, אתם נשארים בצידון. והם רוצים, כן? אוקיי. טוב, בואו אנחנו, אני במעבר רק, אני אתייחס פה לעניין הזה, דיברנו על רעידות אדמה, אבל פה אתם יכולים לראות משהו באמת מעניין, אני אעשה את זה אפילו תוך כדי הליכה. תסתכלו על הקשתות האלה, מדברים על כיוון, מישהו אמר לי כיוון של רעידת אדמה בסוסיטה, שהכיוון הוא צד מסוים, אבל פה אתם רואים רעידת אדמה שפעלה לשני, יכול להיות שבגלל זה אתה מבין את העוצמה שלה, אתם רואים את הקשתות האלה שסגרו כאן, אתם רואים את הקשת העמוד, אוקיי? הקשת הזו עמדה כאן למעלה, על הכותרות האלה, כאשר אתם רואים את הצד השני, תראו את העמוד ההוא שם, כן? הוא נפל קודם ואז הקשת נפלה עליו. זה בעצם הדרך, הרחוב סילבנוס שבעצם ראינו אותו למעלה, כאשר הצד השני נפל קודם ואז הצד הזה, הדרומי, נפל עליו. הנה, תסתכלו פה. אתם רואים? הקשת הזו שהייתה פה למעלה, עכשיו כאלה יגידו בעצם רעידת אדמה, יש בה כמה סוגי גלים, גלי הדף, גלי דחיפה וגלי גזירה. אז גל ההדף והדחיפה קרו עוד קודם ואז הפילו מהצד שני, גל גזירה קרה פה, ואתם רואים את החיתוך, אתם רואים את העמוד הזה? הוא היה פה, בעצם הוא נחתך, העמוד הזה כאן נחתך והוא נפל ישר, גם שם, גם העמוד ההוא. נחתך והוא שבר את הזה. תראו, עשו שם מילוי, אבל בעצם השבירה של העמוד בגזירה שבר וחתך את הזה, את הבסיס פה. על הדגם הזה כאן, תסתכלו ותתנו מקום אחרי זה לאחרים. אתם רואים את הטור עמודים הזה? כאשר עלינו, אמרתי לכם, תסתכלו למטה, אתם רואים את הבריכה. זו בריכת השתקפות, אוקיי? כאשר בזמן יותר מאוחר, תקופה, בסוף תקופה הביזנטית, אולי בתקופת בית אומיה, בונים על הבריכה הזו חנויות, והבריכה הזו היא נועדה לדבר אחד, להראות את העוצמה של האימפריה הרומאית. תסתכלו, עמודים בגובה 13 מטר, אלה, כאן, כאשר בונים, העמודים האלה בעצם סוגרים את בית המרחץ, כאשר העמודים האלה משתקפים בתוך הבריכה הזו ומדמים עמודים בגובה של 26 מטר. הנה אתם, מי שרוצה ממש להתרשם יכול לראות, ומי שמגיע גם מג'רש, זו הדרך שמובילה מג'רש, אמרנו הנה כאן אתם רואים, הוא בא, הוא רואה את העוצמה הזו, הרומאים רוצים להראות את זה באמצעים האלה של הבנייה הגדולה והחזקה הזו שלהם, וגם מי שמגיע משער דמשק, גם כן נכנס ומתרשם מהגודל והעוצמה הזו. בואו, אנחנו... מתי הייתה רעידת אדמה האחרונה פה? 749. בכלל? היה ב-1260 ומשהו. בואו נגיד ככה, מדברים על זה שכל 600 שנה יש רעידת אדמה בעוצמה גדולה, גם ב-1800 ומשהו היה. וכל 300 רעידת אדמה בינונית, ה-363 בינונית כזו, אחרי זה 749 חזקה, 1200 וזה, 1800, עוד פעם גדולה, שגם צפת נחרבה. 1837 הייתה האחרונה. כן, אוקיי. הגדולה האחרונה, כן, 1800, כן, 37. לדבר איתכם על מקור 21, אמר רבי שמואל בר נחמן, רחוב הייתי על כתפיו של זקני ועולה מעירי לכפר חנה דרך בית שן, ושמעתי את רבי שמעון בן רבי אלעזר יושב ודורש בשם רבי מאיר, והנה טוב מאוד והנה טוב מאוד. אז רבי שמעון, זה היה נכד של רבי שמעון בר יוחאי, אז מופיע לנו כאן בכתוב על ידי עדות של רבי שמואל בר נחמן, שבעצם הוא מעיד שהוא היה פה בבית שן והוא ראה בבית מדרש שיעור, הרצאה של רבי שמעון בן
בן רבי אלעזר דורש פה בבית שאן, אז זה מראה לנו, בעצם משקף שיהודים היו פה, וגם דרך ההלכה הזו של לבקש פטור, לבקש לבנות בית כנסת, אנחנו רואים שיהודים היו פה, ואולי לא רוב, אבל באופן משמעותי. צריכים לבוא לכאן בשביל להחזיק 2,000 חנויות. וואה, אז א', שואלים על 2,000 חנויות, כמה אנשים. אז אמרנו, התושבים פה 40,000, אבל גם הסביבה, לא מדבר, וגם בעצם התנועה של מי שבעצם... אז ביום, בוא נגיד בשבוע, יום סטנדרטי, כמה... היו 40,000 מקומיים? מקומיים. הסביבה... סביבה גדולה מאוד שלא היה לה בעצם מקום מסחרי. אם אני הולך עכשיו למרחב בכלל הגדול, יושב פה לגיון רומאי בתל שלם, שזה לגיון, חצי לגיון בעצם, אוקיי? שהמקום שהוא מבלה פה זה בבית שאן. יושב חצי לגיון במגידו, גם לא אין איזה משהו, מקום מסחרי. הוא בא, הוא מבלה בבית שאן, אז גם בתי המרחץ... 15,000 חייל. תחשוב, זה אלפים. עכשיו, הסביבה, הכפרים בסביבה, לא לדבר על הסוחרים, אלה שהתנהלו. עכשיו, גם אם אנחנו מדברים על יהודים, גם כנראה מטבריה הגיעו לנה, וגם מהסביבה האחרת, אולי אפילו היותר חוקה, מציפורי, כי זה בעצם הייתה עיר הבירה. בית שאן הייתה עיר הבירה של כל הגליל וגם של עבר הירדן. כן? אז... להגיד לך כמה הגיעו ביום, אני לא יודע, אבל רבים, אתה יודע, גם המסחר בעצם, המסחר בין, אפילו בין מצרים בעצם לצפון, התנהל דרך פה, אז אנשים, סוחרים הגיעו להן, ישבו פה, ובעצם הם נהנו מהשירותים וגם קנו בחנויות. כמה? זה כבר... בוא, אנחנו... ניכנס, יהיה לנו קצת בעיה פה, אבל בכל זאת לא נבטל. מה? כן, עיתונים? זה קצת לא נעים בטוסיק. ופה, מה? לקרוא. מול איזשהו מתחם פולחני, אתם רואים מצד ימין מדרגות שעלו למעלה, המדרגות נפלו, אבל זה הבסיס של המדרגות האלה, וזה עלה, אתם רואים ממולנו את ה... אנחנו דביר, כן? זה איזשהו מקום שבו בעצם עמד הפסל, פסל הפגני, אתם רואים את הכתובת, יכול להיות שהיה פה פולחן אל המים, כן? אל הרפואה, כן, כי זה גם מים מתחבר עם רפואה. כאשר תסתכלו פה למטה, אתם רואים פיות, אתם רואים דמויות של עריות, כן? תסתכלו בפיות עצמם, אתם רואים מין צינורות עופרת כאלה, שמהם כאן ולמטה את התעלה שבעצם המים נשפכו אליה, עודף המים. כאשר זה בדיוק, אנחנו ראינו את זה בצורה הרבה יותר ברורה בקטע של הקיסריום, עם בעצם לשתות מים מפיות ופרצופות, הנה אתם רואים את האומנם של העריות, כן? אבל גם, כאילו, וגם הרומאים דאגו לעשות את המתקני מים במקומות פולחן, גם שם וגם פה, אתה רואה ממש מקדש, זה בעצם המקדש הרומי, כאילו, מבחינת התקופה, הכי קדום, אולי הוא מהמאה הראשונה, כן? ומאה הראשונה השנייה, כן? שזה אחד המקומות הקדומים ביותר. והם דואגים לעשות את המקומות, לשתות מים, שאתה חייב בעצם להשתחוות או להתכופף או לרקון. אז
זה מזכיר קצת סביר, אבל אני לא יודע, הם נהגו לשטוף רגליים בכניסה למקדש? יכול, אני לא יודע, יכול להיות, למטה אפשר, אבל אפשר גם לשתות, כי המים היו נקיים, זה באו מהעמוד. אבל אם כבר מהעודף מים יכלו גם לשטוף רגליים, זה יכול להיות, אני האמת היא לא עלתה לי המחשבה, אבל אתה צודק אולי. בעצם ואז עלו בגרם מדרגות, גם שתו וגם שתפו את הזה. בואו ניכנס לשירותים ואנחנו לקראת סיום. סוף סוף מקום נוח לשבת. כן. החמר. אפשר לשבת, נכון? כן, זה חזק. רק כדאי שזה נקי. אם ישבו פה בזה. יושבים בין שתי אבנים. בדיוק. שלא יחשדו מעניין. ראשון. חלקה מטורנית של דקה. אוקיי, בסדר. יותר כאן, בית מרחץ המזרחי, שהוא הרבה יותר גדול, שהוא מהמקום הזה, שזה החלק של השירותים, עד טור העמודים שראינו, כן? כל זה, זה בית מרחץ, אנחנו לא נסתובב, אנחנו נכנסים רק לקטע הזה, כי פה... שרדו המושבים בשונה ממה שראינו בבית מרחץ המערבי. החברים יושבים בעצם על האסלות, אבל איך שהם התיישבו, באי השירותים ישבו בין לבין, אוקיי? כאן? היו שבנים. כן. עכשיו, בזמן הקדום, למעשה לא היה להם בעיה של להתפשט, הם לבשו טוגה, כן, שזה מין ג'לביה כזו, תחתונים גם כנראה לא היה, הם ישבו פה, הם היו צריכים רק להרים את הטיפה, את הטוגה, ואז עשו את הצרכים והמים שטפו את ההפרשות, והיה להם, מה? מקל היה. מקל? יש שתי תעלות בעצם, לא? כן, יש שתי תעלות, ואז היה להם תעלה למים נקיים, מעין בידה כזה, לשטוף את הטוסיק. יש כאלה אומרים שהם השתמשו בעלים של כל מיני זה, אבל אם יש בידה כזה, אז מה צריך יותר מזה ברמה הזה? עכשיו, הרומאים מבחינת התוכנית דאגו בעצם לעשות את זה בצורה מושלמת. מצד אחד פה בית המרחץ, בקצה של בית המרחץ, עם כל החדרים, עם הבריכות, עם החדרים החמים, הקרים. ומצד שני, התיאטרון כאן. תחשבו, מגיעים לתיאטרון 6,000 אנשים, אפילו 2,000 או 3,000, צריכים שירותים. יש להם פה 60 מושבים. 60 יכולים להיכנס, אתה יודע מה, שירותים היום בתיאטרון, אני חושב שאין ברמה כזו של זה. מעבר לתקן של היום. כן, היום כבר לא קיים זה. וזה יכל לשמש את כל בעי התיאטרון, כי בית המרחץ בכל זאת לא זקוקים לכמויות כאלה. זה היה פתוח, עוד 100 עומדים. לא היה גג? מה? לא, הגג, החלק הזה היה מקורה, החלק הזה עד העמודים היה מקורה, החלק הזה היה פתוח, כאשר הוא בעצם אפשר עברור של בעצם השטחים האלה, וזהו, אתם רואים עד היום מושבים שרדו מ... אבל מה עשו פה? מה? מה היה פה? לא, זו רחבה, פשוט אולי המתנה בתור, אני לא יודע, אבל אתה לא יכול לבנות משהו כזה שלא יהיה לך איזו רחבה מרכזית שבעצם נועדה לעברר את ה... את כל השירותים ש... הוא סנדוויצ'ים שם. זהו, אנחנו בדרכנו החוצה, אנחנו נצא דרך התיאטרון, בהמשך אני אביא עוד משהו מהמקורות שלנו, ונסיים את הסיום. רגע, זה מקורי או ש... כן, כל זה מקורי, כמו שזה. באמת? כמו שזה. ראינו את השירותים שם, הרוס. לא, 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 זה כמו שזה, ככה. אורלי.
כן, הפינה הזו משוחזרת. המושבים כמו שהם, במקור. הקטע הזה משוחזר למעלה. המושבים כמו שהם במקור, כולל ליבת הבזלת. אז אולי מילה באמת על החפירות. אז דיברתי על החפירות בתל עצמו. הגן לאומי בית שאן, עד שנות ה-80, היה התל והתיאטרון, שהתיאטרון נחפר בשנות ה-50-60, כן? ואז זה כל מה שהיה חשוף, ורק בשנות ה-80, סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, חפרו את המרחבים האלה. העבודה פה נעשתה באמצעים שלא משתמשים בדרך כלל בארכיאולוגיה, עם שופלים, עם מחפרונים, פשוט הוציאו כמויות עצומות של אדמה וחשפו את העיר. אבל בשנות ה-60 בעצם חפרו פה, ומה שהיה חשוף זה בעצם היה הליבת בזלת של הקומה, קומה השנייה, זה היה מעל פני השטח, ואז בחפירות זה התגלה. למילה את כל האדמה? חוץ מרעידת אדמה, מה? השפוע, אמרנו... מה? למילה את הכל באדמה. לא, אז אמרתי, הסחף שהיה, הנחלים זרמו פה, נחל עמל קדום, המים של הסחנה, אתם יודעים, הביא סחף איתו, ובמשך הזמן זה התכסה. אנשים שפוכת. שפוכת, וגם בנייה, וחרשו פה. אתם יכולים לראות תמונות שהשטחים האלה כאן, בעצם חורשים אותם, ויש עיבודים חקלאיים פה בכל הסביבה הזו. אז זה אין הסבר אחר, אבל אתם יודעים, כמו בכל ארכיאולוגיה, אז בעצם הדברים מתכסים במשך הזמן, ואתה לפעמים נדהם, אתם יודעים מה, התיאטרון, האמפיתיאטרון בבית שאן, לפני 200 שנה היו כאלה, הגיעו וראו אותו, חלקים ממנו, ובמאה השנים האחרונות כבר בעצם הוא התכסה לגמרי. אני רוצה להתעסק עוד עם עניין אחד שלא נגענו בו, עניין של... דיברנו על החנויות, כמויות של חנויות, אבל התעשייה, תעשייה מיוחדת שהייתה בבית שאן, היא תעשיית הפשטן, בדי פשטן. אתם יודעים, בזמן הקדום... זה הוזכר במזונות. כן, בדיוק, אז בדיוק, זה השלמה לה... לא נשכח, לא נשכח את זה, בול, יפה. גם במלאק זה נגמר. אז גם בגלל שזה מוזכר עמית, אז רואים שזה ייחודי לבית שאן, ובזמן הקדום בעצם... איזה מקור? מקור 9. בזמן הקדום היה לנו שני סוגי בדים, בדי צמר, שזה בעצם מבעלי חיים, אם זה כבשים, עיזים וכל הזה, או מפשטן, שזה מהצומח, כותנה עדיין לא היה. ובואו נקרא את הקטע ונראה מה אומרים לנו. ויעש השם כותנות אור אלוהים לאדם ולאשתו כותנות אור ואלבישם בתורתו שרבים מאיר מצאו. כתוב כותנות אור, בגדי האדם הראשון שהם דומים לפיגם, רחבים מלמטה וצרין מלמעלה. רבי יצחק רביה אומר, חלקים היו כציפורן ונעים כמרגליות, אמר רבי יצחק, ככלי כותונת אור שאין דבוקים לאור. אוקיי, אז טוב, אני פה חסר לי איכשהו זה נשמט, אבל כתוב שבאים מבית שאן, או שלא ראיתי את זה. טוב, אז זה משהו זה, אבל במקור זה מופיע שהם באים מבית שאן, וזה זה מעניין, כי זה גם מחבר אותנו לעניין הזה של מה שראינו בבית בושת. אבל גם באימפריה הרומית העניין הזה של בדי פשטן מבית שאן הוא מפורסם. אתם יודעים, בתקופתו של דיוקלטיאנוס הוא היה קיסר שחזרה חיבר את השתי אימפריות שהם התחלקו, המזרח והמערב, והוא בעצם שלט על כל האימפריה, ואז הוא חילק אותה מחדש. ואז בתקופה שלפניו בעצם היה משבר כלכלי חמור. התחלפו, זה מוכר, מסביבות 220 התחלפו כ-60 קיסרים, ממוצע של כל שנה קיסר. ונוצר משבר כלכלי חמור, ואז דיוקלטיאנוס מחליט לעשות מעשה
והוא בעצם מכריז על צו הקפאת מחירים. אז אנחנו מכירים את זה אצלנו ממודעי ופרס שעושים את זה בשנות ה-80, צו הקפאת מחירים שיוצא בצו, כל מחיר שקבוע הוא נשאר כמו שהוא בשביל לפתור את המשבר האינפלציוני הזה. ואז הם מפרסמים פרסום של מחירים לכל פריט, כן? אז בדי פשטן מופיעים ברשימה, בצ'אן מופיעה בראש הרשימה של מחיר שיכולה לבקש על מטר בד פשטן, 200 דרחמות למטר, שזה מחיר אסטרונומי, כי בדי פשטן של בצ'אן נחשבים איכותיים, להבדיל מבתי פשטן של הארבל, שהם היו באיכות נמוכה, גם הם מופיעים ברשימה, אבל במחיר שפחות, אתם יודעים מה, אני לא בטוח במחיר, אבל משהו סביב 20% מהמחיר של בצ'אן, שזה מראה את העניין הזה של התעשייה שהייתה פה בבצ'אן, וגם בתוך החפירות גילו שרידים של העבודות האלה. אז זהו, אנחנו נסתפק בזה, אנחנו בתיאטרון, ומודה לכם על ההקשבה. קריאות כפיים סוערות. חבר'ה, עוד מיד נשארת מתנה אצלכם. להעביר לאוף אחר.